עוד נציגות ישראלית הצטרפה היום לבורסה בניו יורק, כשראשי חברת פייבר פתחו את המסחר בוול סטריט. החברה גייסה 110 מיליון דולר אחרי שהנפיקה כ-5 מיליון מניות לפי שער של 21 דולר למניה. בראיון לכאן חדשות אומרת סמנכלית החברה כי הם מרוצים משווי ההנפקה שעומד על כ-650 מיליון דולרים. זה באמת תחושת גאווה מאוד מאוד גדולה, ויש פה גם איזשהו אלמנט ציוני, אני חושבת, של חברה ישראלית שמצליחה להגיע לרגע הזה. פייבר הוקמה לפני כעשור. מטרת המייסדים הייתה ליצור זירת מסחר שתקשר בין פרילנסרים ללקוחות המעוניינים לקנות שירותים באינטרנט. שמה של החברה נוצר מתוך המחיר שהוצא לשירותים השונים, 5 דולרים בלבד. החברה הפכה למובילה במה שמכונה לעתים גיג אקונומי, כלכלת החלטורה. It starts with a problem to solve, or a challenge, or simply a desire to work better. הכנסות החברה הן מעמלות תיווך בין המוכר לקונה. זה אנשים מוכשרים, זה אנשים בעלי מקצוע שלמדו, שיש להם בדרך כלל background מאוד מאוד עשיר. ולכן אנחנו חושבים שהמונח כלכלת החלטורה למעשה חוטא למציאות. איך תשפיע עלינו ההנפקה? מרבית מניות החברה מוחזקות בידי קרנות זרות ואנג'לים, כך שמדובר בעיקר בגאווה ישראלית ולא ברווח לפנסיה. עוד חברה בנסדק לתוך הצבא של החברות הישראליות שפועלות בנסדק ולמעשה מקיימות את הנרטיב של הסטארט-אפ ניישן של עונת הטכנולוגיה. אותה חברה גם בעתיד תוכל להיות חלק מתיקי השקעות של הציבור בישראל, אם באמצעות תיקי הפנסיה וקרנות ההשתלמות וקופות הגמל. מייסדי החברה עצמם וחלק מהעובדים מחזיקים גם כן בחלק לא מבוטל מהמניות, והם שמחים היום לראות את שם החברה על המסקים בוול סטריט.